מתי בלוח זמני? קחת את רוב הזמן. באמת? דוקטור ירון סרי, מקורותיו של הרמב״ם וחיבוריו הרפואיים. דוקטור ירון סרי, לימד כ-20 שנה במכללה רוצים לסגור פה. אבל אני התחרתי בגלל התור מצטער. הוא במחלקה להיסטוריה של ארץ ישראל, תחת שלטון האסלאם, במחלקה ללימוד ארץ ישראל והארכיאולוגיה. תחום התמחותו העיקרי זה רפואה של ימי הביניים, צמחי מרפא בספרות הרפואית והערבית של ימי הביניים. בבקשה, דוקטור ירון סרי. קודם כל אשדוד במקום חביב ביותר, נחמד, זכינו, זוכים, הרבה זוכים פה, אני לא יודע מה רמב"ם היה אומר, שלוש פעמים בשנה האחרונה ועכשיו בתחילת השנה, ברוך השם. האמת היא שציפיתי קצת יותר כשדיברנו על הדימוי של אישה, אני מכיר את זה מהצד הרפואי דווקא, שם הרמב"ם לא מתקמצן. ועלה לדעתי אתמול ככה באמצע הלילה, ראיתי משהו מאוד נחמד, שהרמב"ם מדבר על הניסיון בגופות לצורך רפואה, הוא לא ממליץ, הוא לא כל כך אומר לעשות את זה על אנשים חיים, הוא אומר אם אין ברירה, תעשו את זה על אישה. לפני שהיא מתה או אחרי שהיא מתה? האמת היא שאני דיברת על תאוות ודמיונות וכאלה, ואני, מה שעלה לי בראש, תמיד, כשמדברים על האישה וזה, תמיד יש איזה משהו שעולה וצף. וישר עלה לי הפרק הזה, הלפני האחרון, בהלכות עבודה זרה, הלכה אחרונה אומרת כך, שימו לב, מה זה הדימוי של האישה בעיני הרמב"ם? שימו לב, עסקיתי בשבילה. כל המאמין בדברים הללו, עבודה זרה, אבלים וכל כאלה, וכיוצא בהם, מחשב ליבו שאין אמת בדברי חוכמה, אבל התורה אסרה אותן, אינו אלא מן השכלים ומחסרי הדעת, ובכלל הרגשים והקטנים שאין דעתן שלמה. זה ידוע. כן, זה ידוע. זה מופיע בהרבה מקומות. מישהו יש... אבי, אם אף אחד לא יושב שם, אז אני אעזוב אותך ושב שם, כי אני רוצה לראות את המצגת, בסדר? כי אי אפשר לרחל פה בזמן המראה הזו. כן, אתה חי... אז תיתן עוד קצת, אני מבינה שגנבתי לו, אבל נתת לי עוד 5 דקות, ומחמש דקות הזאת הרחתי לקצת יותר מ5, נכון? לא הכפלתי את זה. לא, אנחנו נצטרך פתר על השאלות בכלל, לצערי. השאלה יוצאת ב7, אפשר לצרוך את זה ב7. נו, עד 7 יש המון זמן. לא, אין הרבה גבוה. רגע, מה עכשיו? 6:45? אבל ערך. כי התחלנו ב6:30, נכון? לא, ב6 לא התחלנו. ב6 רק התחלנו לרדת לפה. לא, היה פה סאגה עם המצגת. את התחלת לדבר ב6:07. באמת? אז היית צריך לבלום אותי קודם. זה בסדר, זה בסדר. לא, לא נעים לי כי... נכון. ההצעה שלהם, כן, זה אמרתי לעצמם, לא, זה המרצים יצאו קצת, אז הם, אבל אנחנו לא חייבים את הקהל בשביל לדבר, נכון? כאילו, זה לא? סתם, אני מבינה, ההצעה, הם חוזרים לבין, כן. אז ככה, האמת שרציתי להתחיל, כשמדברים לגבי מקורותיו, אני למעשה קושר שתי הרצאות קודמות שלי בשנים עברו. לפני 3 שנים דיברתי על זה שהרפואה שלו היא לא מקורית באמת, אין דבר כזה רפואה של הרמב״ם, אלא כל מקורות קדומים שלו, תכף אתם תראו. בשנה שעברה דיברתי על השתייכותו של הרמב״ם לאסכולה הספרדית, מבין רופאי האימפריה המוסלמית. ודיברנו על ההבדל שחכמי ספרד ראו
חלק מהתפקיד שלהם להיות גם רוקחים טובים, להתמצא בחומרי המרפא, מה שאין כן שאר רופאי האימפריה המוסלמית. והרמב״ם, למרות שהוא היגר מקורדובה לצפון אפריקה, שזה עדיין אותו מרחב, עדיין מערב האימפריה המוסלמית, הוא מגיע למצרים, שם הוא לא אמון על אותה אסכולה, ובכל זאת הוא ממשיך לרפא כאילו רופא ספרדי לכל דבר, וכמו שתראו, גם רשימת המקורות שלו היא בהחלט מושפעת מהתפיסה הזו. אז עכשיו, אנחנו יודעים שבזמנו של הרמב״ם חלה נסיגה, זה היה למעשה, הרפואה הגיעה לסיעה, ממש, באמצע המאה ה-11-12 הרפואה מגיעה לסיעה אצל המוסלמים, ומשם מתחילה דעיכה, התחילה כבר תהליך של דעיכה וירידה, פחות או יותר בזמנו מתפרסם חיבור שנקרא המקאלה הסלחיה, האיגרת על המוקדשת לסלאח א-דין בעניין החייאת מלאכת הרפואה. מסתבר שלרפואה יש כמה מחלות, ותכף תבינו מה הקשר למקורותיו של הרמב״ם. אחת המקורות של, זה נכתב אגב על ידי רופאו של סלאח א-דין שהיה יהודי בשם אבן ג'ומאיח. הרמב״ם לא היה רופא של סלאח א-דין, למרות שהיה רופא מעולה, מה לעשות? היו הרבה רופאים לסלאח א-דין, חלקם יהודים, חלקם נוצרים, אבל הרמב״ם לא השתייך, הוא היה רופאו של בנו ורופאו של האיש הקרוב ביותר אליו, אל-קאדי אל-פאדל. זה אחד. עכשיו, מה הם הדברים? למה באיגרת שלו לאבן תיבון מספר במפורש שיש עליו חוק שהוא חייב לראות את המלך כל יום? זה נכון, הייתה תקופה מסוימת שהוא שירת בפוסטאט, והוא באמת היה משרת אותו, אבל זה לא היה ככה. רוב הזמן, אנחנו יודעים את זה, הוא היה תחת חסותו של אל-קאדי אל-פאדל, שניהל בפועל את הממלכה במקום סלאח א-דין. היה בן אדם הכי משפיע, הכי חזק, איש מוסלמי מאוד מאוד חריף, מאוד מאוד. יש אפילו שירה, מישהו כתב עליו שיר הלל ואמר שה... מילותיו של אל-קאדי אל-פאדל בשירה, הייתה לו שירה מופלאה והיו לו מסרוחים מופלאים, הפה שלו היה כל כך חלקלק יותר טוב מאלף חרבות של סלאח א-דין. אחד האנשים הכי משפיעים באימפריה. בכל אופן, מהם היו הדברים שמוטטו או דרדרו את מדע הרפואה? א', הסרת הפיקוח והתמיכה של השלטונות, אנחנו יודעים שסלאח א-דין כן השקיע, בנה בתי חולים, השקיע, לקח רופאים בשכר. שתיים, מיון קפדני של המועמדים ללימודי הרפואה. לא היה מיון, בשלב הזה הגיעו אנשים שאינם ראויים, שראו את עצמם בעיקר מרפאים למען המעמד, הכבוד והכסף, וכמובן זה השפיע על רמת הרפואה. הם לא עשו את כל השלבים, קיצרו לתהליכים, יצאו לשוק והרגו אנשים. ולכן ירד קרנה של הרפואה בגלל אותם אנשים שהוציאו שם רע למקצוע. שלוש, וזה קשור לענייננו, בין הדברים שמייעץ אותו אדם, אומר שצריך לחזור ולעיין וללמוד בספרי הקדמונים. מה זה אומר? זה אומר שבתקופה שלו הפסיקו ללמוד את הקלאסיקות, כלומר את הרפואים הקדמונים, היפוקרטס, גלינוס, והתחילו לעבוד על תקצירים, ממש ככה, במקום ללמוד מהמקור, אלא פשוט למדו בתקצירים, וכמובן שהרמה ירדה מאוד מאוד. ובסופו של דבר הוא מציע לעשות מבחנים לסיום הלימודים העיוניים והמעשים, ואנחנו יודעים שגם אחרי שנוקטים את כל הצעדים הללו, עדיין הרפואה לא תמיד מגיעה לסיעה. כמו שמגדיר את זה פרבי, אומר, מלאכת הרפואה והספנות ועבודת האדמה אין תכליתן הולך אחר פעולתן להכריח. גם אם אתה משקיע, לא תמיד אתה מגיע להישגים. עכשיו, אני רוצה, זה רלוונטי גם לימינו, מערכת החינוך, כל אחד יעשה את חשבונותיו שלו. אני עכשיו אזכור ממש בקצרה את המקורות, ואין לי זמן, אבל פשוט זה חבל, כי מה שאני נותן לכם פה זה תורה שבעל פה של אנשים שעוסקים אך ורק ברפואה של ימי הביניים, ויש לזה השלכות עצומות. כל מי שעוסק ברפואה של הרמב״ם כביכול, אין לו מושג מה אומרים השמות האלה, מה היה אורח חייהם, את הקונטקסט לא מבינים, רואים אותם כציטוט אצל הרמב״ם, אבל אין להם מושג מה התפקיד והחשיבות שלהם בהיסטוריה של הרפואה. ראש וראשון היפוקרטס, שנקרא אבו א-טיב, אביה של הרפואה הקדומה, או בערבית אבו קראט. אגב, זה מאוד מעניין, יש פה אנשים מצפון אפריקה, גדולי הרופאים קיבלו שמות, יש כמה משפחות בצפון אפריקה שקיבלו שמות של רופאים, אבו קראט, היפוקרטס, אבו אל-קסיס, א-זהראווי, ואבי זוהר,
אבן זוהר, זה השם הלטיני של אבן זוהר. אני לא יודע איך בא אבו אל-קסיס או הזהראוי, אבל זו משפחה ידועה. אז לגבי היפוקרטס, הוא היה הבסיס, האבא של הרפואה הזאת. הוא כתב את הבסיס, את האתיקה, שבועת הרופאים, הדברים הבסיסיים ביותר שרופא אמור לעשות, את התיאוריה של הלחות והמזגים מייחסים לו, בהמשך גם גלינו קצת שכלל אותה ופיתח אותה, אבל מיוחסת לו. בכל אופן, הוא היה הבסיס. אין רפואה בלי היפוקרטס, וכמובן בהמשך, 600 שנה אחריו יבוא גלינוס, והוא הפך להיות למעשה הגדול שברופאים. הגדול שברופאים, כי הייתה מחלוקת עצומה, איך, מי הוא הגדול שברופאים? כמובן, מי כותב? אנשים שמתעסקים ברמב"ם מהצד ההלכתי דתי, אין להם מושג ברפואה של ימי הביניים. סתם דוגמה הרי לכם, כולם מכירים בוודאי את הקטע הזה מתוך 8 פרקים, ממש 8 פרקים לרמב"ם, הפרק הראשון. דע כי נפש האדם נפש אחת, אני לא אקרא את זה, עד שפתח גדול הרופאים שהנפשות הן 3, טבעית, חיונית ונפשית, ואלה שנקראים כוחות וחלקים. היום יש גוגל, אינטרנט, לא חסר, ביקשתי את העניין הזה, הנפשות הן 3, טבעית, חיונית וכו' וכו'. אני מוצא אצל אבן סינא כדלקמה, שימו לב, הבאתי את המקור ותרגמתי אותו, בסוגי הכוחות וסוגי הפעולות וכו' וכו'. לדעת הרופאים, אוקיי, בואו נראה בהמשך. יש המשך, בהמשך הוא לוקח כבר בשמו במפורש, והרבה מן החכמים וכלל הרופאים, ובמיוחד גלינו סוברים, שלכל אחד מן הכוחות יש איבר ראשי, יש לנו את הציטוט במלואו, עם הקונטקסט והכל טוב יפה. נניח שלא האמנתם, כי אבן סינא פעל בשלהי המאה העשירית, תחילת הוא נפטר ב-1037. יש לכם את אחד ההיסטוריונים הגדולים, מי ששמע על מוקדמה של אבן חלדון, אלג'יראי, מ-14, כתב את הספר שלו, הקדמות למדע ההיסטוריה. שימו לב מה הוא אומר, ראש וראשון למדע הזה, יש לו פרק על הרפואה, בין הקדמונים היה גלינוס, אומרים שהיה בן דורו של ישו, לא נכון, 200 שנה אחריו. ספריו במדע הזה שנתרגמו לערבית הם ספרי מופת ומשמשים דוגמה לכל הרופאים שבאו אחריו. יש מה שנקרא את הקורפוס של 20 ספרים שנקבעו באלכסנדריה, שם היה מרכז הלניסטי גדול מאוד שפיתח את התרבות היוונית הזאת, ונקבעו כלל 16 ספרים של גלינוס, ספרי חובה לספרי לימוד לסטודנטים לרפואה, ועוד 4 של היפוקרטס. אגב, אחד מספרי החובה של גלינוס נקרא תדבר על השיחה, הנהגת הבריאים, מה שאומר שהרמב״ם לא המציא את הנהגת הבריאות, אלא 1,000 שנה לפחות, לפניו, גלינוס המציא את זה, לא המציא, אלא תיעד את זה. גם היפוקרטס אגב לא המציא, אלא הוא פשוט תיעד את זה, לפניו זה עבר. עכשיו ממש, אין לי זמן עכשיו, אני רוצה ממש לטוס, כי חבל על הזמן, אני רוצה באמת להספיק קצת יותר. עוד כמה רופאים שהשפיעו על חייו של הרמב״ם, וזה מאוד מאוד חשוב. אז כמובן, בהמשך יש לנו את אל-ראזי, אבו בכר אל-ראזי, לא כולכם מכירים אותו. אל-ראזי דנאן הוא למעשה גם תיאולוג עצום, וגם רופא עצום, יש לו חיבור בין 25-6 כרכים שנקרא אל-חאווי פי אל-טריב, הכולל, ספר הכולל בענייני רפואה, או מכיל ומקיף. ומה שיפה, הרופא הזה אל-ראזי, מוצאו מאל-ראי שבפרס, לפניו היה עוד רופא מפורסם בשם אל-טברי, הם היו ראשוני הרופאים, הוא אומרים שהוא האחרון מבין הרופאים הישנים, אחריהם כבר באו הרופאים החדשים הפחות טובים. אל-ראזי נחשב סוגר את התקופה של הראשונים, הרופאים הקדמונים שזכו להערצה, ואל-ראזי הזה, מה שמעניין אצלו, הוא היה, למרות שהיה תיאולוג וכתב הרבה פילוסופיה, הוא היה נטול דת. נטול דת, לא הגדיר את עצמו, לא מוסלמי, לא שום דבר, היה נטול דת, זה לא משנה. מה שכן מעניין, הוא מוגדר אצל הערבים בשם ג'לינוס אל-ערב, כלומר גלינוס של הערבים. לא אבן סינא, שימו לב, אלא דווקא אל-ראזי, ותראה איזה חשיבות בהמשך, כי אבן סינא הוא האייקון הכי גדול של המלומדים, המלומדים של הערבים בימי הביניים, וזה פשוט כאילו בספרד עשו עליו חרם, פשוט לא מנדחיר שמה. עושים ספר למשל על המשכילים בכל העמים במהלך ההיסטוריה, חכמי היהודים, חכמי הנוצרים, חכמי הערבים,
גורנישט מיט גורנישט, אין רזי, אין אבן סינה, שום דבר, כאילו לא קיים. עוד מעט אתם תראו בעצמכם, גם הרמב״ם. הנה, אתם יודעים מה, נדלג, נלך ישר לסוף. שימו לב, אני לקחתי את הספר המפורסם שלו ביאור שמות הרפואות, אגב, לא עוזר לכם שום דבר, כל מי שמנסה לחפש שם זה שום דבר, זה בסך הכל מילון, גלוסר, נותן שמות של רפואות, בדרך כלל הנפוצות והמפורסמות ביותר, מביא אותם במבחר שפות, ביוונית, בפרסית, ובלהגים של צפון אפריקה וספרד מדי פעם, ולא יותר, ולא יותר, אין פה שום תועלות רפואיות, אין פה שום תועלות, זה בסך הכל גלוסר. שימו לב מה הוא אומר, אני מסתבך בביאור השמות, זוכרים שאמרתי לכם שיש אנשים חושבים שזה בא לרמב״ם ברוח הקודש? הם לא יודעים גם מה זה רוח הקודש, אבל לא משנה. ואז הם אומרים ככה, הוא אומר, בהקדמה שלו, ואני מסתמך בבירור השמות הללו על ספרו של אבן ג'ולג'ול, פישר חקסמל עקר, ספרו של אבו אל-וליד אבן ג'נח, זה אבן ג'נח המדקדק שהיה רופא, ויש לו ספר מדהים שנקרא כתב התלחיס, ספר הקיצור, שהוא גלוסר, גם כן מילון של מילים נרדפות לתרופות, וכיתב אל-ג'אמע שחיבל אחד המאוחרים במלכאות אל-ראפיקי, ותהיה לזה חשיבות כי ראפיקי יושב בספרד, כשהרמב"ם מזמן יושב במצרים, ואיך מגיע אליו הספר החשוב הזה שרובכם לא מכירים אותו, זה הספר הכי טוב שנכתב עבר על מטריה מדיקה בימי הביניים, זה ואבן אל-ביתר, זה לא אומר לכם כלום, זה שמות רחובות, אבל לכם זה לא אומר כלום, ואותו דבר אבן וואפד ואבן סמג'ון, כולם, ספרדים. ולזה נוספתי משהו מפורסם וידוע אצל ההמון איפה? בארצות המרד. דהיינו צפון אפריקה וגם כמובן ספרד ששייכת גיאוגרפית לחטיבה הזו. אני בדרך כלל נוהג לעשות רשימה, שימו לב, השמטתי את כל חכמי המזרח. זאת אומרת, יש שם באמת רופאים ידועי שם שהשמטתי, השארתי רק את הספרדים והדגשתי את אלה שנזכרו ברשימתו למען תדעו. אין שם לא טברי, לא ארזי, לא תמימי, אגב רופא ירושלמי, ארץ ישראלי מדהים, שהרמב״ם בכל זאת מביא אותו, כי הוא היה, הייתה לו נטייה גם כן לחומרי מרפא. לא ביירוני, לא אבן סינה, לא אבן מוטרן, אבן ג'סדה, לא אומר לכם כלום, זה שמות של ענקים ברפואה, אבל הרמב״ם נאמן על בית אבא, הוא מביא רק את הספרדים, כי הוא לא מכיר משהו אחר, כי אצלו בבית לא נהגו להתייחס לדברים האחרים. אפרופו אבן רוש, דיברנו, עדיך גם בזמנו, אבל שכחת, והזיכרון שלך באמת, אני באמת מודאג. האגדה הזאת, שאבן רוש היה, שהרמב״ם היה תלמיד חבר של אבן רוש, אין לה על מה שתסמוך. יש לנו כמה ביוגרפיות חשובות שכתבו ביוגרפים ערבים, ולא מפתיע. ואנחנו יודעים שבכל זאת הרמב״ם כן מקבל באופן שוטף את הספרים של אבן רוש, באותה איגרת מסוימת שצוטטה פה, מסופר שהוא באמת תשוש, צריך לבקר את הנכון, כמו שאמרת, ואז הוא אומר, מרוב שאני תשוש, אין לי זמן ללמוד, חוץ מיום השבת, והוא אומר, בקושי, לקראת סוף הלילה, אני מגיע, אני מקבל באופן, יש לי את הקטע הזה, סליחה, זה קורא שלך. רגע, הנה, זה הקטע מאוד מפורסם, יש אפילו מאמר של מישהו שאת שם הכותרת שלו לקח ואיני מודיעך שהגיעה לפרסום, כתבתי זה עכשיו, אז תשלחו לי על ההגעה, כל המצגת עכשיו, ואיני מודיעך שהגיעה לפרסום גדול מאוד ברפואה אצל הגדולים בו, אצל ראש השופטים עומד על אפדל, זה בנו של סלאח א-דין, וזולתו מנשיא הארץ, ולפי שכבודו יודע עוד זה המלאכה וקושיה, עכשיו תראו, הדגשתי למטה, והגיעה לי בעת הזאת כל מה שחיבר אבן רושד על ספרי אריסטו, וראיתי שבאורן, באורן יפה, ולא מצאתי עתה פנאי לעיין בכל ספרה. זאת אומרת, הספרים מגיעים באופן שוטף מספרד, יש מי שדואג להעביר לו את ה... ואבן סינה משום מה לא חודר אותו. מה שכן, אנחנו כן רואים, הרמב"ם מתרכך יחסית לקיצוניות של מורו ורבו, שתכף תשמעו, חברו של אבן רושד, אבן זור, הוא באמת, הרמב"ם יחסית קצת יותר שפוי, בגלל שהוא במצרים, ושמעו של אבן סינה מגיע למצרים, אז הוא מצטט אותו מדי פעם ומביא מרשמים מפיו. לא כשמדובר בסוגיות הרות גורל ברפואה, תיאורטיקה של הרפואה, עליו הוא לא נשאל, אלא תמיד על הקדמונים, אלא, הוא מביא פה ושם מרשמים בנושאים שונים, חורים, קצרת וכו', הוא מביא פה ושם כי אבן סינה אין מה לעשות, בכל זאת אסור להרחיש. אגב, לגבי אבן רושד, אני אביא לך ראיה מן השוטים, אבל זה למה מן השוטים? כי זה מן המפורסמות.
בשנת 2002 כתב השחקן הנודע, אתה בטח מכיר את שמו, קוראים לו אילי גורליצקי, ספר שנקרא הסוד הכמוס, הרמב״ם וידידו אבן רושט. הכל יודע מה לא ולאבן רושט ולהרמב״ם, כן? אבל בכל זאת אילי גורליצקי כתב חליפת מכתבים דמיונית, שאפילו לא ברור שהוא לא באמת פגש מעולם. יותר מזה, הערבים אפילו זעים בחוסר נוחות בכיסא כשהם שומעים שהרמב״ם מתהדר, או זה המיתוסים שמספרים בשם הרמב״ם כדי להאדיר את שמו. שניהם ידעו בקורדובה. אז מה? אבל הרמב״ם כבר שנים לא היה בקורדובה. אבל עדיין הוא מקבל את הספרים שלו באופן שוטף. בוא אני אתן לך, שתבין, זה מאוד מטריד את הערבים בעניין הזה, כי זה הורס להם את ה... אתה יודע. ואז הם כותבים, יש בן אדם שכתב אנציקלופדיה שאוהבת אותנו, קוראים לו אל-מסירי, אין לנו קרוב לזה, מחבר אנציקלופדיה על היהודים, היהדות והציונות. הוא משער שכתבי הרמב״ם, הוא אומר כך, המוסלמים לא להוטים כל כך להראות, אף על פי שלא למד בנו בפועל, יש הרואים בהרמב״ם תלמידו, שכן על פי עדותו הגיעו אליו חיבורי אבן רושט, אלא שאין הדבר בא לידי ביטוי בכתביו הרפואיים. ושאינם רפואיים, זה מוזר מאוד, אבן רושט לא מופיע בחיבורים הרפואיים שלו, וזה קריטי, כי אבן רושט היה ענק. יש לו חיבור כמו על קנון, שנקרא כתב על כוליית, ספר הכולל על הרפואה. ופה יש מי שמשער שאומר ככה, המוסלמים להוטים כל כך להראות כי גדול בישראל כמו הרמב״ם, שאב מן המקורות שלו, המוסלמיים, עד כי יש חוקרים מודרניים הטוענים שקטעים מן המשנה נלקחו כביכול ממקורות אסלאמיים בזמן מאוחר יותר, כפי שעשה זאת הרמב״ם. הם גאים על כך שמי שמוביל את הקו הרציונליסטי ביהדות, הרמב״ם, הוא הדוגמה, המופת וסמל הסכנתנות היהודית, בא למעשה מבית מדרשם. את העובדה שדעותיו של הרמב״ם לא נתקבלו בקרב הציבור היהודי ונדונו בקיתונות של רותחים וחיבוריו נשרפו בראש חוצות, הם מציינים לגנותם של היהודים. ואז כמובן הוא מתרץ את זה ואומר שכתבי הרמב״ם לא זכו לתעודה מספקת בעולם האסלאמי בקרב משכילים מוסלמים, וכתביו לא שימשו בדיאלוג הפילוסופי בדורו, מפני שאבן רושט, מחשובי הפילוסופים והמלומדים של דורו, לא שמע עוד אותם. אבן רושט לא שמע עוד אותם, ככה טוענים החוקרים. ולא קרה אף לא אחד מספריו, ולכן לא נוכל לדעת אם הסיבה לכך היא הפילוסופיה של הרמב״ם, אם היא אינה מקורית, או שהתרבות הערבית היהודית באנדלוס שויכה לתרבות האם באופן מובהק, או מפני שחיבוריו נכתבו באותיות עבריות. אז זה לא נכון, כי בכל מה קשור לחיבורים הרפואיים, הכל נכתב בכתב הערבי. האחרון שאני רוצה לומר, אבן זור, דמות מיוחדת במינה, והיא הייתה ממש, הרמב״ם מכנה אותו המורה הדגול, מייסד שושלת של רופאים, ויש בו, הוא גם כן דבק במידותיו של גלינוס, ותבינו מה זה האיש הזה. זה אותו אדם שקיבל את הספר על חנון וטריב, הביא לו איזה סוחר כערכה, בגלל אותו גדול הדור באותם ימים, את אלקנון הביא לו מהמזרח, והבן אדם לא הסכים לקבל אותו. הוא אמר, זה תת רמה הדבר הזה, אני לא מוכן לקבל, שעוריה. ואז הוא הפציר בו, ואמרתי לכם שאחרי שאותו סוחר עשה אחורה פנה, אותו אבן רושט אפילו זרק אותו מהספרייה, והיה חותך את השוליים של אלקנון, והיה עושה רצפטים לפציינטים שלו. זה מראה לכם את ההשפלה. ואחרי זה הוא גם כתב ספר שלם שמוכיח את הטעויות של אבן סינה בספרו על קנון פטים. עכשיו, אותו אדם הוא לא סתם היה אחד קטלני, יש המון מן המשותף בינו לבין הרמב״ם, ולא סתם הרמב״ם מעריץ אותו. שימו לב מה כותב אותו אבן זור על גלינוס, הנערץ. הוא אומר כך, שימו לב. זהירותו וספקנותו של אבן זור ושפרו מגלינוס, הערה מדהימה הוא מביא. גלינוס לא ידע לעיתים דברים מסוימים מפני שלא ראה את הדברים במו עיניו. ובמקומות רבים לא התפייש לומר, איני יודע. לעומת רופאים אחרים שמפאת כבודם לא יכלו להרשות לעצמם להיראות בורים, ולכן אמרו דברים בלתי אפשריים עד שהגיעו לכדי אבסורד ללא צורך, אך ראוי לו לאדם להכיר את מגבלות הידע שלו. עכשיו אתם מבינים? גם הרמב״ם ממעט מאוד בספרי הרפואה שלו לומר, את התרופה הזאת אני בדקתי וניסיתי והיא עובדת. הוא רק מעתיק אותה ואומר, כך מקובל לרפא.
הוא לא אומר, אני בדקתי, נדיר מאוד. כמו אגב, אבן זור, נדיר מאוד. הוא אומר, כך אומרים כל הרופאים, זה מה שלומדים אקמול. אני לא בדקתי, אבל לומדים אקמול. יש מקרים בספרות הרפואית עוד יותר גרוע, שהם אומרים, וואללה, וואללה, רק אלוהים יודע, עובד, לא עובד, איך נדע? אבל בכל מקרה, באמת, האמת היא שדווקא, אני חושב שדווקא, שוב אני חוזר לאותם אנשים שכל כך כרוכים אחרי הספרות של הרמב״ם, שבדרך כלל הוא ממותג יפה, השם שלו קונה, אני דווקא הולך בעקבות גדולים אחרים, אחרי המסקנה שלי, אני נשען דווקא על מרק טוויין, שמעתם עליו, נכון? סופר אהוב, יש לו, איך הוא הגדיר את זה בלשונו הזהב, אני חייב לקרוא לכם את זה גם בלשון המקור, גם בגלל שהתאמנתי, אבל גם בגלל שזה נורא נחמד, הוא אומר ככה, שימו לב, מרק טוויין, נו באמת, הוא אומר, נו, זה לא פייר. לא, זה ממש נחמד, אתם, זה עושה לי את היום, אני כל בוקר קם וממלמל את זה. הוא אומר, אוי ואבוי. טוב, אומר, אני אגיד לכם מעל פה, אומר, היזהרו, הנה מצאתי את זה, היזהרו כשאתם מעיינים בספרי, הנה, כן. אני אגיד לכם באנגלית, כי כולכם פה אנגלית, ככה הוא אומר, be careful about reading health books, you may die of a misprint. היזהר בקריאת ספרי רפואה, אתה עלול למות מטעות כתיב. תודה לכם, אני עבדתי בקריאה. תודה רבה לירון על הרצאתו מרתקת. תם ונשלם השבח לבורא עולם. תודה רבה.